כמו גננת בגן אני משגיח. כמו גננת דואגת שאין לו לשים את הגולה בפה, כמו מסתכלת על כך, אני כבר משגיח עליך. אתה בוא לשים גולה בפה, אתה לך מכה. למה אתה לך מכה? שלא תבלע גולה ותיחנק. אני מביא לך מכות, אומר השם, אני רוצה שתבלע את הגולות. צריך לבוא לך איזה גולה, צריך לבוא לך. אני כל הזמן משגיח עליך. אני כל הזמן שומע עליך. הנה אלוהינו ולא ישן, עוצם את העין שנייה לך, אני כל הזמן משגיח עליך. כל הזמן אני פיקוח עליך. הכל לטובתך אני עושה. ושום דבר לא עושה לרעתך. הכל רק לטובתך. וכמה שאדם משוכנע שכל פרט שקורא איתו בחיים זה השם, ככה אני יותר שומר עליך מעוונות שלך.